שלום, נעים מאוד, מי שלא מכיר אותי, אני אלון סגי. למי שמכיר אותי, אלן, מה שלומכם? לידי אור, בסיסט מוכשר ויצירתי. שמעתם רגע את הנגינה שלו עם הפיקאפים החדשים שהתקנו של בר נקל על הגיטרה שלו. בנוסף עשינו גם כמה טריקים לגיטרה. לכאורה, כמו שרואים, אין שום שינוי במבנה של הכלי, הכל בעצם נראה אותו דבר ורגיל לחלוטין, אבל למעשה הוספנו שני כפתורי פוש-פול על הווליומים האלה, שתפקידם הוא מאוד פשוט. הכפתור העליון הופך את החיבור בין שני הפיקאפים ממקביל לחיבור טורי, והכפתור השני בעצם הופך את שני הווליומים, עוקף את שני הווליומים האלה, את שני הכפתורים האלה, לעשות בייפס, ומחבר מיד את הפיקאפים אחד לשני. קודם כל נשמע את הגיטרה במצב הסטנדרטי שלה. ובטור. שימו לב שברגע שהסוויץ' הזה מורם, הווליום של הברידג' מתבטל ולא פעיל בשום צורה, שזה די נחמד כי אפשר לנצל את זה לעשות פריסטים. למשל, כרגע בטור, הסוויץ' הזה הופך להיות מאסטר במצב טורי. הכפתור השני, שעושה בעצם מעקף לשני הווליומים, יש לו כמה תפקידים. קודם כל, באמת כדי לחבר את הפיקאפים במצב מקביל, כאילו שני הווליומים היו ביחד עובדים. ואם אני אוריד, אתם תראו שזה כמעט אותו סאונד. אבל קצת יותר עמום. התפקיד של הבייפס באמת מאוד עוזר לשפר את כל התדרים הגבוהים. אם אני ארים את הסוויץ' העליון, אני אחזור מיד למצב טורי.
בעיקרון אפשר לנצל את המערכת הזו לכל מיני טריקים ושיגועים, למשל גם לעשות כיבוי של הווליום של הנק, ואז ממצב מקביל ללכת לפיקאפ ברידג' באופן מיידי. זה הכל.